שיהיו הדברי תורה לעילוי נשמתם התורה של אברהם דוד אלבר בבר בן גרסיה, לעילוי נשמת המדוכא בייסורים אליהו בן יוכבד. רוח אדוני תניחם בגן עדן. אמן. להצלחת כל עם ישראל בכל מקום שהם. אמן. שהקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את כולם מכל צרה וצוקה. אמן. מכל נגע ומחלה. ויכניע את אויבינו תחתנו. יבטל מעלינו כל גזירות קשות ורעות. אמן. וקימץ אתנו מארץ מצרים נראה נפלאות. נדבר על העניין של המצווה הנפלאה הזו. תניח במחילת הקרטון קצת שנוכל לראות את כולם. על המצווה הנפלאה לדבר בניסי השם. מה המצווה הזאת של והגעת לבנך? נכון, יש לה תכלית, לספר שיצאת ממצרים. נו, ויצאת ממצרים, לצורך מה? צריך להזכיר את זה כל כך. שזה חלק גדול בעבודת השם, בתורה הקדושה מוזכר 52 פעם. יציאת מצרים, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, בכל מיני קונסטלציות. צריך להבין מה התכלית בעניין הזה שיהודי צריך להזכיר לעצמו בכל יום, בכל רגע, בכל זמן. כאילו יצא ממצרים, יציאת מצרים. מה זה? בשם מה זה? יציאת מצרים, אבארי, זה התכלית של כל יהודי. כתוב בילקוט, אז ישיר משה. אז ישיר משה, זהו שאמר הכתוב, דוד המלך אומר בספר תהילים, בפרק מ' כבו קיוויתי, אמר רבי פנחס הכהן ברבי חמא. מה זה כבו קיוויתי? אם קיווית ולא בא, חזור וקווה. אמר דוד, קווה אל אדוני חזק ויאמץ ליבך וקווה אל השם. אם בא קיוויך, מה שקיווית, יפה. ואם לאו, חזור וקווה. אמר דוד, קווה קיוויתי אל השם. ומתוך כך, נאמר, וית אליי, וישמע שבעתי. מה זה וישמע שבעתי בתהילים שכתוב, בפרק מם? וישמע אלוהים את נעקתם. ויעלה לי, ויעלני מבור שעון, ממצרים, מתית היוון, מחומר ולבנים. ויקם על סלע רגלי, רגלי שנתן לי ביזת מצרים וביזת הים. האדם, כשהוא בסוער, כשאדם רואה את האדמה רועדת תחתיו, רואה את הים זז, הכל מה הוא מחפש? סלע, יציבות. באותו רגע הוא לא רוצה שיהיה לו עצים, אדרבה, העץ מסוכן, יכול ליפול עליך. מה אתה מחפש? מקום שאין עליו שום דבר, שלא יהיה נזק. סלע, השם סלעי. השם זה הסלע שלנו. כשאתה עומד על הסלע, אתה יודע, אתה מוגן. נתן לי ביזת מצרים וביזת הים, כונן אשוריי ויתן בפי שיר חדש. כתוב כך במדרש שיר השירים, דודי לי ואני לא. דודי לי לאלוהים, אהובי זה דודי, ואני לא לאומה, הוא לי לאב, ואני לא לבן. הוא לי לרועה, ואני לא לצון. הוא לי לאלוהים, שנאמר אנוכי השם אלוהיך, ואני לא לעם ולאומה, שנאמר, הקשובו אליי, אומר הקדוש ברוך הוא, עמי ולאומי אליי האזינו בישעיה. הוא לי לאב, שנאמר, כי אתה אבינו. אתה הקדוש ברוך הוא האבא, לא אברהם אבינו. כי אברהם לא ידענו, וישראל לא יכירנו. אתה הוא השם, אבינו. ואני לא לבן, ומה שכתוב זה מה שכתוב, כי הייתי לישראל לאב,
ואני לו לבן שנאמר בני בכורי ישראל, בנים אתם לשם אלוהיכם. הוא לי לרועה, כתוב בתהילים, רועה ישראל האזינה. ואני לו לצון, אומר הקדוש ברוך הוא, ואתן הצוני, צון מראיתי. הוא לי לשומר, הנה לא ינום ולא ישן, שומר ישראל. ואני לו לכרם, שצריך לשמור עליו. הנה, אומר המדרש, כרם השם צבאות בית ישראל. הוא לי במקניעין, ואני לו במחריסין. הוא יקה בחורי מצרים, ואני לו במחריסין, שזבחתי לאלוהי מצרים. בכל אלוהי מצרים, ואני זבחתים לו, שנאמר, הן נזבח את תועבות מצרים נהנה. איזה פסוקים, איזה מילים של אהבה. המדרש משתפך. השם הוא האבא, אני הבן, הוא הרועה, אני הצון. דברים, דיבורים נפלאים. מהו היחס של הקדוש ברוך הוא אלינו? רבי יוסף אלבו, בספר העיקרים, אומר שישנם שלושה סוגי אהבה. מחלקים את האהבה שלוש קטגוריות. אהבת השווה, השיווי. נגיד, בן אדם נמצא בחברה של אנשים שהם לא אנשים משכילים. הוא מוזיקאי. פתאום הוא מוצא עוד מוזיקאי כמותו. מה קורה? או, הוא שמח. הוא מוצא מישהו ששווה לו. אתה ישראלי, אתה נוסע לקזחסטן, לא יודע, לאיזה מקום, שכוח אל, אתה מרגיש בודד. פתאום אתה מוצא מישהו שמדבר איתך בעברית. או, אתה אוהב אותו. מה זה? זה אהבת השווה. גורל משותף. מוצא משותף. הובי משותף. זה יוצר אצל האדם ממשק, חיבור. כן? זה אהבה. או שני אנשים שכל אחד גומל טוב לשני. הרבה פעמים גם בזוגיות זה קורה כך. אדם נותן, הוא מצפה לקבל. נכון שיכול לקרות מקרים שאחד מהשניים לא יכול כבר לתת, לא הלחם, לא מרגיש טוב. אבל ככלל, אדם מתחתן כדי שיהיה לו טוב. הוא מוכן לתת כדי שיתנו לו. מוכן לקבל כדי שהוא יוכל לתת. הסוג השני של האהבה, זה אהבה טבעית. למה? כי הדבר שאתה אוהב הוא חלק ממך כמו אהבה של אמא לבן שלה. גם אם הבן לא ייתן כלום לאמא, היא אוהבת אותו. תינוק, עד גיל 3, 4, 5, הוא מחזיר משהו לאמא שלו וחזרה כלום. חוץ מחיוך מדי פעם, הוא לא נותן לה כלום. אז מה האהבה הגדולה? חלק ממנה. היא נשאה אותו בתוך רחמה, גידלה אותו, היא אוהבת אותו. אומן, צייר, אוהב תמונה שהוא יצר. בעל אומנות, אוהב דבר שהוא יצר. למה? כי זה חלק ממנו. רבי אברהם אבן עזרא אומר, אנחנו חייבים לאהוב את השם, כי החלק יעיד על הכלל. החלק שלי, הנשמה, הפירור שלי הוא חלק אלוה ממעל. אז הוא אוהב אותנו, כי הוא יצר אותנו. עם זו לי יצרתי, תהילתי ספר. חלק השלישי, זה אהבה שהיא לא שווה, אבל זה שני סוגים של אהבה שכל אחד תלוי בשני. אהבת מלך לעם שלו ואהבת עם למלך שלו. העם אוהב את המלך. למה אוהב את המלך? כי המלך הוא אמור להגן על העם, להגן עליהם ממלחמות, לנהל אותם, לנהג אותם. ובתמורה מה המלך מקבל מהעם? מכבדים אותו, מעריצים אותו, נותנים לו כסף, נותנים לו כוח, נותנים לו שלטון. הוא אוהב את זה, והם רוצים שמישהו יטפל בהם. האהבה הזאת היא לא שווה. אני לא מחזיר למלך בדיוק מה שהוא נתן לי, לא? לא.
אני מחזיר לו משהו אחר. הוא לא צריך שאני אגן עליו, כי הוא מספיק חזק. מה הוא צריך? כבוד. אני לא צריך כבוד, אני צריך הגנה. אני משלם כבוד, אני משלם כסף, והוא נותן לי הגנה. זה בעיקרון, אם מחלקים את כל סוגי האהבה שיש בעולם, זה השלוש קטגוריות הללו. הכל, תכניסו כל דבר שאתם רוצים, הכל נמצא בשלושת האהבות הללו. שואל רבי יוסף אלבו, בעל העיקרים, איפה אהבת השם דומה לאחד מהשלוש הללו? אהבת השווים, אנחנו לא שווים עם השם. אהבת היוצאים, אנחנו יצאנו מהשם. זה מה, הקדוש ברוך הוא זה כל כך רם ונעלה וניסה וגדול ונורא ועליון, שזה לא. אהבת האינטרסים, הקדוש ברוך הוא צריך כבוד, הוא צריך כבוד, הוא לא יכול בלי זה, הלא המלך לא יכול בלי העם, אבל הקדוש ברוך הוא, השם מלך, הוא היה מלך לפני שאנחנו כאן, השם מלך עכשיו, השם ימלוך, לעולם עולם, גם אחרי שנהיה פה, הוא, אף אחד לא יכול להוריד את המלוכה שלו, את הממלכה שלו, אז מה הוא צריך אותנו? אז אם כך, איזה סוג אהבה נאהב אנחנו את השם יתברך? אומר בעל העיקרים, כך, שלכן אהבת השם יתברך היא בחירית, נמשכת אל רצון האוהב, בלבד, בלי שום טעם. התאהבות של כלום. עולם של אהבה הוא עולם תמיר. רבי אלימלך מליז'נסק מדבר על אהבה, אומר דבר פלא, גם בין בני אדם. נכון ששלושת האהבות שאני הסברתי, הן אהבות שאני משיג אותן, שאני מדבר, אבל איך יכולה להיות אהבה, מה שנקרא היום ברחוב, אהבה ממבט ראשון? צריך גם לדעת שאהבה שמדברים ברחוב זה לא אהבה אמיתית, כן? איך אחד אמר, אהבה ממבט ראשון ואכזבה במבט שני. רבנו החזון איש אמר, מה שהחילונים קוראים אותו אהבה, אנחנו קוראים אותו קרת. ככה אמר. האהבה שלהם זה קרת אצלנו, זה רק את האהבה. לא יותר מזה. אין חיבור. אם הם אומרים שהם אוהבים באמת, איך הם מסבירים את זה שיש כל כך הרבה גירושים אצלם? היום גירושים. אחד על שניים. אחד על שניים. אז הם אומרים שאנחנו לא יודעים שהדתיים לא יודעים מה זה אהבה. בבקשה, בוא תראה. כנס ותראה, ברוך השם אצל החרדים, אצל הדתיים, כל אחד נשוי 50, 60 שנה ברוך השם. הרוב ככה, הרוב ככל. ממש, זה תופעת הגירושין, היא לא מגרדת את ה-5% היום, וזה כבר נקרא דור מתירני. ונכון, זה פרובלמה גדולה. אבל אצל החילונים, זה מכה. מה זה מכה? זה החלטה שרירותית. אנשים קמים ויוצאים מהבית יום בעיר, בלי שום סיבה. בלי סיבה. לכן אמר רבנו החזון איש, אמר האהבה שלהם זה קרת אצלנו. אין להם אהבה. הכל אהבת ההנאה. הוא כבר לא מגשים את עצמו. מספיק. זה האהבה זה? זה אהבת עצמך. זה צי מראה. זה האהבה שלך. זה עצמך. זהו זה. לאהוב. מה זה אהבה? מה זה העומק של אהבה? מה זה העומק של אהבה? אני אגיד לכם יותר מזה. היות והיום האנשים לא יודעים מה זה אהבה, הם גם לא עובדים את הקדוש ברוך הוא מספיק, כי הם לא יודעים מה זה אהבת השם. בן אדם שלא חש מעולם אהבה אמיתית, אהבת הזולת, לא אהבת עצמו,
לא יכול להבין מה זה אהבת השם. יש מצווה בתורה, ואהבת את השם אלוהיך. אם הוא לא יודע מה זה אהבה, איך הוא יאהב את השם? מה זה אהבה? למה, על מה דיבר הכתוב אהבה? אם בשבילו אהבה זה לחשוב על עצמו, על התאוות שלו, זה אהבה? אז איך אני אוהב את השם? מה אני צריך לאהוב בשם? כשאנחנו קוראים את רבי יוסף אלבו, בעל העיקרים, בעל העיקרים, זה קרא לספר שלו העיקרים, כל עיקרי תורה מבוארים בספר הזה. היום אתרנו, אנשים לא לומדים את זה, לא את זה, לא עקדה, כל המחשבה היהודית, מי שיקרא ספר העיקרים, יבער לי בו כאש, גדולי עולם, קדושי עליון, לא ישנו בלילה, זה היה אצלם שאלת קיומיות, מה זה אני אוהב את השם? אני שקרן? מה אני מדבר? אוהב, מה זה אוהב? אני אוהב קוקה קולה, אני אוהב את הקוקה קולה? אני אוהב לשתות אותה. אז מה זה אני אוהב את השם? מה זה אני אוהב את השם? אני אוהב אותו שהוא נותן לי? זה אהבה? מה זה אני אוהב? בכלל מהי אהבה? זה לא אהבת אבא לבן, זה לא אהבת מלך לעם, זה לא אהבת השווים. אז מה זה? אומר הרב, זה אהבת סגולה. בן אדם מצא אבן יקרה, יהלום. אומר הקדוש ברוך הוא, והייתם לי סגולה מכל העמים. היהלום, אתה לא אוכל אותו, אתה לא מוכר אותו גם כן לעולמי עולמים. אדם קיבל מאבא שלו יהלום שעובר במשפחה מדור לדור. גם אם לא יהיה לו מה לאכול, הוא ילך, ינקה, יתעתה את הרחובות ולא ימכור. זה דבר מזכרת, זה מה? אז מה, הוא לא זז ממנו כל הזמן על ידו. מה זה, דחילק, זה חתיכת אבן. זה אבן שבחרתי לדבוק בה. אבן. אין לה כלום. נכון? סגולה. אומר הקדוש ברוך הוא, והייתם לי סגולה מכל העמים. אף אחד לא ירצה אתכם. נכון, אתם כמו אבן. לא מסביעים. אבל אני רוצה אתכם. הקשר של השם יתברך איתנו, זה כמו אדם ששומר סגולה. אדם יש לו קמע על עצמו. שומר אותו כל הזמן. לא יורד ממנו, לא נכנס למרחץ, נכנס לשירותים, הולך לישון. סגולה בכל העמים. זה כוחה של האהבה. היא לא שייכת לשום דבר שאנחנו מכירים. זה שיטתו של יוסף אלבו, בעל העיקרים, זכותו יגן עליהם. אבל, אמת שכמו שהוא מסביר, זה בצורה כללית, אבל בצורה הפרטית, יש בקדוש ברוך הוא את שלושת האהבות איתנו. זה לא דומה, אבל זה כן דומה. צורת האהבה של הקדוש ברוך הוא איתנו, היא באה לגרום לנו להבין איך הוא רוצה שנתנהג. כל דבר שקורה איתנו בחיים, הוא אמור לגרום לנו הבנה. כתוב בתורה שכשאברהם אבינו עשה ברית מילה והיה חולה ביום השלישי, פתאום הקדוש ברוך הוא עומד עליו כחום היום. מכאן שהקדוש ברוך הוא הולך לבקר חולים. משה רבנו מת ויקבור אותו בגיא. הקדוש ברוך הוא קובר מתים. כשהתורה מספרת לך השם קבר את משה רבנו עליו השלום, השם ביקר את אברהם אבינו עליו השלום, האם זה רק בא להגיד לי כמה משה היה חשוב עד שהשם קבר אותו? לא. זה בא ללמד אותך שהשם רוצה שאם צריכים שתקבור מישהו, תלך תקבור אותו. אם צריך שתלך לבקר חולה, תלך לבקר אותו. כל ההנהגה שהשם מראה הוא ללמד אותנו דברים.
כשהקדוש ברוך הוא רצה לגזור את הגזרה על עם ישראל בחטא העגל, בעקבות חטא העגל, פתאום משה רבנו רואה ויעבור השם על פניו ויקרא. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אני אעביר כל טובי על פניך, כן? ושמתיך בנקרת הצור, והיה בעבור כבודי, כן? מה זה? אומר הרמב״ם במורה נבוכים, בורא עולם אומר למשה, כי לא יראני האדם וחי, אבל אני אשים אותך ואני אשמור עליך מהנזק הזה שלא תמות, שתראה אותי עובר, ולמה? מה יראה משה? יראה משהו פלא. נדמה לו הקדוש ברוך הוא כשליח ציבור. זאת אומרת, מה אמר הקדוש ברוך הוא למשה בעצם באותו רגע? אתה רואה אותי? ראית מה שיראיתי לך? שליח ציבור אני? תהיה שליח ציבור על עם ישראל. תהיה שליח ציבור. מישהו אמר את זה רמב״ם? הרמב״ם אומר שהוא שמר עליו לא להינזק. אבל למה לא להינזק? ומה הוא הראה לו? הראה לו כשליח ציבור, נתעטף כשליח ציבור. מכאן למדו הלכה בטור. תמיד שליח ציבור חייב ללבוש תלית עליו, להתעטף. יש הרבה שנוהגים שתמיד שליח ציבור מתעטף בתלית. מפה מלמד שנתעטף, אבל מה זה נתעטף? הקדוש ברוך הוא אומר למשה, להיות שליח ציבור זה צריך הכנה. תמסור נפש. אתה מבין שצריך להתלבש? אתה צריך להלביש עכשיו את עם ישראל. למסור נפשך עליהם. ולכן משה עושה בדיוק מה שאמר לו השם. מחד הנה מספרך אשר כתבת. מוסר נפש על עם ישראל. ההנהגה של השם מתברך איתנו היא ללמד אותנו איך להתנהג. זו ההנהגה של בורא עולם. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא היא ללמד אותנו איך להתנהג. זה ההנהגת השם יתברך. כל הפעולות של השם נועדות ללמד אותנו דברים. הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו כאהבת השווה. אומר השם יתברך, לא מצאתי לי בני זוג בכל העולם רק אתכם. אתם דומים לי. מה זאת אומרת? שהקדוש ברוך הוא רוצה שתהיה דומה לו. ואז הוא שם את עצמו במקום שקו יכול. הוא כמוך ואתה כמוך ואז הוא אוהב אותך. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יחידי בעולם. ואתם יחידים, כולם לא אוהבים אתכם. אני כך ואתם כך. אהבת השווה. אחרי זה יש לנו את אהבת המוליד. אומר הקדוש ברוך הוא, עם זולי יצרתי. תהילתי יספרו. אני איתכם, כי אב הייתי לישראל. אני אבא שלכם. אתם ארץ חפץ, אתם הכלי שלי. יצרתי אתכם. אתם הנקודה הראשונה, בראשית. כל העולם עלה במחשבה בשביל ישראל שנקראים ראשית. עם זולי יצרתי. קודש ישראל השם ראשית, תבואתו. אנחנו הביקורים של השם. כל הדברים האלה, המצוות של התורה, באו לחדש לתנו עוד נקודה שהשם רוצה. שנבין שכך צריך להיות הקשר איתו. מלך, כל ברכה שאין בה מלכות, אין בה ברכה. מה זה אין הברכה? השם אומר לך, תקרא לי מלך. אתה יודע למה? הקדוש ברוך הוא לא צריך את המצוות שלך. הוא לא צריך. הוא יצר אותך. אבל, אומר הזוהר הקדוש, אתה צריך להבין שבלעדיך אין לקדוש ברוך הוא כלום בעולמו. אתה מבין? הוא לא צריך אותך, אבל אתה תבין
שבלעדיך לא יהיה לו קיום. תנו עוז אלוהים על ישראל גאוותו. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל, ברוך אתה השם אלוקנו, מלך העולם. זה אני אהיה לו לעם והוא יהיה לי לאלוהים. שהוא קורא לעצמו אלוהי ישראל, כה אמר השם אלוהי ישראל. אני המלך של עם ישראל. הוא הראה לנו שזה הצורה שהוא רוצה שנתנהג איתו בעולם. הוא המלך שלנו, ולא אנחנו, עם הרעיתו וצון ידו. כי הוא עשנו, ולא אנחנו. שהקדוש ברוך הוא ייתן רפואה שלמה לנתן בן שפרה. אמן. תשים, תקדים. שים. נתן היקר והאהוב, אתה רואה אותנו פה, כולנו כאן לומדים בעזרת השם לרפואתך, שהקדוש ברוך הוא ישלח רפואה שלמה לנתן בן שפרה, ירפא אותו ברשם חטב הרב ושים סמכי גידיו, בעזרת השם יהיה לו רפואת עולם, בריאות והצלחה בכל מכל כל, אמן כן יהי רצון. אצל השם יתברך הכל מדוד. חז"ל אומרים, וזה מוזכר גם בבית יוסף בסימן קי"ג בהלכות תפילה, מרן הבית יוסף מביא את דברי הגמרא. יש בן אדם רוצה, הוא מתפלל לעמידה, מה הוא אומר? האל הגדול, הגיבור, הנורא, החזק, התקיף, הירוי, העוצעה עצום, הנורא. מפסיקים אותו. למה מפסיקים אותו? למה מפסיקים אותו? אל הגדול, גיבור, הנורא, כתוב. יפה. כי אומרת הגמרא מסכת ברכות דף למד ג' שהיה מעשה ליד רבי חנינה, שהיה אחר כך ירד לפני הטבע ואמר, וכשהוא גמר אמר לו, סיימתינו לכו לשבחי דמרח? גמרת זהו? רק זה? אז רגע, אז מה זה האל הגדול הגיבור והנורא שאנחנו אומרים? זה משה רבנו שאמר. ולמה משה רבנו אמר האל הגדול הגיבור והנורא? כי הקדוש ברוך הוא רצה להתגלות בעולם בצורת האל הגדול הגיבור והנורא. אתה לא נותן לו. הוא מחליט בצורת ההנהגה שלו איך אתה תתחבר איתו. עכשיו, שהסברנו את הדברים הללו, בואו ניגש בכובד ראש לעניין המלאכת השם יתברך. בואו ניכנס, נחזור במנהרת הזמן לעניין של יציאת מצרים. נדמה את עצמנו איפה היינו, איך בורא עולם, אני כולי ככה צמרמורת רק לחשוב על זה. בורא עולם יושב בשמיים, כל פמליה של מעלה נמצאים שם. מלאכים רבים, נותנים רשות זה לזה, מתחננים, מבקשים, שואלים, איה מקום כבודו לאריצו, איפה הוא? כולם רוצים. מי לא רוצה ליטול חלק בעניין הגדול והנפלא הזה, לבוא ולתת כבוד למרא דעלמא? כולם רוצים את זה. ואנחנו בואו נשב ונחשוב בדיוק את הנקודה האמיתית הזו, עם מה בורא העולם הבא שבשמיים רוצה שנצא מליל הסדר. תבינו, הקדוש ברוך הוא רחמן. חז"ל, מי שמסתכל, חז"ל הקפידו כל כך על ממונם של ישראל. התורה הקפידה על ממונם של ישראל. מבטלים כל כך הרבה דברים מפני תורח ציבור. יש לנו הלכות בתורח ציבור. לא מקימים, לא נותנים לציבור להמתין דקה. אתם חושבים שסתם בורא העולם יגיד לנו, תשרפו את כל החמץ שיש לכם, אל תאכלו
שבעה ימים מצות תאכלו. מה אבא שבשמיים רוצה מכל הסיפור הזה? פסח זה כל התכלית של היהודי. אם אדם יבין נכון מה זה ליל הסדר, הוא יהיה הצדיק, העובד השם הכי גדול שיכול להיות. הוא יוכל להשיג בהשגה, תוך 49 ימים הוא יוכל לראות את הקדוש ברוך הוא מתן תורה. אם יהודי יבין, אומר רבנו הארי, וכך כתוב ברשש, שבלילה שליל הסדר זה מוחין דגדלות, ואחרי זה ספירת העומר, אחרי זה מסתלק האור הזה, ואנחנו נופלים למוחין דקטנות, ואנחנו אחרי זה משיגים את זה עד מתן תורה, את כל, מקבלים בחזרה את המוחין דגדלות. כי המוחין דגדלות הראשון שיש לנו בליל הסדר זה מתנת שמיים, אחרי זה ברור העולם רוצה שאנחנו נשיג את זה אנחנו, על ידי העבודה, שזה התורה הקדושה. כשעם ישראל יצא ממצרים, בלי שום הכנה, ראתה שפחה על הים, מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי החוזה. השפחה הכי פשוטה בעם ישראל, אמרה זה אלי, ואנדהו. זה אלי, אשכנזים אמרנו ואמרו, השם ימלוך לא אמרו. מה זה אלי? כולם! הנה אלוהינו זה, הנה הוא, הנה הוא. כמו שיהיה בעתיד, לעתיד לבוא בריקוד של המשיח. שהקדוש ברוך הוא יושב באמצע, זה השם קיווינו לו. כן? אז במצרים, לא היה אחד שיכל לבוא ולהגיד שאין השם. ביטול הבחירה. האדם הוא בחירי. יש לו תאוות, יש לו רצון להעלים את השם. אבל כולם אמרו זה אלי. זה אלי באנדהו. מה זה באנדהו? הבנה לו בית, נווה. הנאה אותו, התפאר לפניו, היופי של השם. ראינו כולנו את, את ההנהגה של השם התברך איתנו. אז אם נדע נכון לעבור את ליל הסדר, כמו שאבותינו יצאו ממצרים, אנחנו בדרך הנכונה לקבלת התורה. אנחנו בדרך שאנחנו הולכים הכי מהר להשגת השכינה. אם אדם ידע איך להתנהג בלילה הזה, זה לילה של ריבוי אור, של מתנת שמיים, צריך לבוא ללילה הזה עם התיקים פתוחים, איזה אורות יהיה שם. גמרא אומרת שרב יהודה היה קושר את המצח שלו, מפסח עד העצרת. למה? הריבוי של האורות, אני שומר עליהם שלא הלכו. זה הכוונה. אתם חושבים שמה? ראיתם פעם בן אדם שכואב לו יין 49 ימים? כואב לו דווקא עד עצרת. מה זה עד עצרת? לא יום לפני ולא יום אחרי. היה קושר את ראשו בגלל כל הריבוי אורות. היה שומר את כל הדרגות, העליונות שהוא קיבל. אומר הרמב״ם, ליל הסדר, גמרא, אבל הוא פוסק את זה להלכה. פותח בגנות ומסיים בשבח. שאדם יחשוב איזה חושך היה בעולם אלמלא אברהם אבינו. תחשוב על הסבא שלנו, סבא תרח. סבא תרח! הוא הסבא של כולנו. עובד אלילים, רמאי, נוכל, לוקח מהאנשים כסף, אומר להם, האלילים אוכלים את זה. מוכן לשרוף את הבן שלו, את אברהם אבינו, כי הוא נגע לו בפרנסה, שבר לו את הפסלים. איזה עולם, אומר תולעת יעקב, שכשנודע לתרח שיהיה לו בן, אמרו לו החוזים בכוכבים, שיהיה לו בן שיקפור בעבודת אלילים ויחזור לאמונה של אדם הראשון באל אחד. מה עשה? אצלהם בימים ההם גם הגויים היו נזרים מאיסור נידה. הלך עם אשתו שהייתה נידה כדי לפגום את אברהם אבינו. מי זה היה? תרח. הלך עם המטלה ועד קרנבו. ולכן מסכן אברהם אבינו, היה לו את הפגם הזה של בן הנידה. הוא היה בן נידה. כן, לא יכל להוציא את זה. לכן לא היו לו ילדים. עד גיל 100, עד גיל 80, שם את זה בישמעאל, חלק גדול מהפגם. לכן הישמעאלים הם שייכים לחלק הזה. אין גרים מישמעאל, אומר הזוהר הקדוש. אין שום תקווה מהם, שום דבר. הם הקליפה בהתגלמותה. אומר הזוהר הקדוש, אין גרים מישמעאל. אם ראית איזה גר ישמעאלי, תדע לך שהוא אדומי במקור.
הוא מאדום, מעשיו, משבטים אחרים. אבל לא ישמעאל, ישמעאל זה זרע פגום. כל התינופת הלכה בו. נשאר אחרי זה כמה דברים לבירור. זה יצא ביצחק. ויצחק יצא, זה נתברר בעשיו. ויעקב... לא. רק חזר בתשובה, הכיר באמת, זהו זה, אבל לא... זה יצא בעשיו, עשיו. יש לו תיקון, לכן גיורים יש מעשיו. ויעקב, מה הוא נקרא? שלם. יעקב שלמה. כן? למה שלמה? אצל יעקב נתקן, הוא תם. תם, הכוונה שלם. תוקן ביעקב, אבינו כל העניין של אברהם. גם תרח חזר בתשובה. חזר, אבל נשאר תרח. כתוב. אתה מה, כן. נכון, נכון, מלמד. חזר בתשובה זה לא אומר כלום. שהקדוש ברוך הוא ייתן להם, יפיל את זרע ישמעאל בפניהם, לא יישאר מהם, לא שריד ולא פליט. למה לא מכניסים את חיל האוויר? רבותיי, בואו נעשה כולנו קבלת על מלכות שמיים. תגידו כולם, בואו נעמוד דקה, נגיד השם הוא אלוקים להצלחת חיילי צבא הגנה בישראל. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אדוני ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. בואו נגיד את רבנו הרשע שאמר להגיד, לעולם השם דברך ניצב בשמיים, 12 פעמים. נגיד ל-12 שבטים של עם ישראל, שכל הגזרות, דברך, זה דיבור, זה גזרות קשות שישארו למעלה, ושירד רק רחמים על עם ישראל. לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. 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 אדוני דברך ניצב בשמיים. לעולם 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 אדוני דברך ניצב בשמיים. דברך ניצב בשמיים. לעולם אדוני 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 דברך ניצב בשמיים. את חיילי צבא הגנה לישראל, העומדים על שמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון, עד מדבר מצרים, בני מגדול עד לבוא ערבה, ביבשה, באוויר, בים,
בכל מקום שהם הם, בכל כוחות הביטחון. הקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויציל אותם מכל צרה וצוקה, מכל נגע ומחלה, יש לה ברכה, רווחה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, יעטרם בכתר ישועה, בעטרת ניצחון, יקוים בהם מקרא שכתוב כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם להילחם לכם, עם מולדכם להושיע אתכם ונאמר אמן. חזק וברוך, חזק וברוך. אז אנחנו פותחים בגנות ומסיימים בשבח. השם יתברך, כמה גמל טובות עם העולם, לא היינו ראויים, והשם יתברך שמר והציל אותנו, ונתן לאברהם אבינו כוח, ושמר אותו ברעב, בצרות, בכל מקום איפה שהוא היה, וקיים לו הבטחה, ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. ומה יצא מאברהם אבינו? אחרי כמה מאות שנים, 600,000 איש יצאו ממצרים, צעקו במעמד הר סיני, כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. זה. לא חושבים על זה אנשים, זה פלא פלאות. פלא פלאות. פלא פלאות. יצא מהאיש הזה, תדעו לכם שאברהם אבינו, זה האדם המשפיע ביותר מבריאת העולם. היום רוב העולם מונותאיסט, מאמין באל אחד. רוב העולם. היה אדם אחד בודד, אחד היה אברהם. אחד, פלא פלאות, והשם יתברך. אז הגנות מתחיל בגנות, הוא מסיים בשבח. ואברהם אבינו הזה, העצום הזה, עשה את המלאכה, ופתאום אנחנו רואים אחרי זה שבר גדול. עם ישראל עזב את התורה במצרים, חוץ משבט לוי, כולם עזו. אפילו ברית מילה, ברית מילה שזה המצווה, שזה היה סימן ההקר, אמור לכם כל זכר, ששמעון ולוי אומרים לאנשי שכם, לא נוכל להתחתן איתכם, כי חרפה היא לנו שלהיות עם אנשים שאין להם ברית מילה, חרפה. עם ישראל במצרים לא עשו ברית מילה, ביטלו את המילה. זה מראה לנו איך לא אלמן ישראל. חזרה בתשובה. חוזרים בחזרה לגלגל של פותחים בגנות ומסיימים בשבח. אף אחד לא יכל להבין באותם רגעים במצרים למה בורא העולם לא מביא את הגאולה. אבל הכל היה מאיתו התברך כל רגע ורגע מחושבן בשביל התארה של עם ישראל. כל דבר ודבר אמור להשפיע על עם ישראל, להתאר, להתקדש, להגיע למסקנות הנכונות, להתאר ולהתקדש. וכל דבר ודבר יש לו חלק בגאולתן של ישראל. כל דבר. הגאולה של עם ישראל היא מושפעת מכל דבר ודבר שקרה באותו זמן. שבלעדי אותו דבר לא יכל להיות מושלם גאולת ישראל. כתוב, שתדעו, כתוב בספרי המקובלים. אתם חושבים שזה קל לעם שלם לקבל תרי"ג מצוות? אתם יודעים מה זה תרי"ג מצוות? טוב, תגיד לבן אדם, יום שבת, אין מכונית, אין אש, אין טלפון, אין טלוויזיה. אין כלום. זה קשה. תגיד, לא? בימים ההם, בן אדם הולך בקהיר, יכול לאכול שווארמה איפה שהוא רוצה. יכול לאכול חומוס פול איפה שהוא רוצה. יכול לאכול פיטה איפה שהוא רוצה. פתאום, אתה לא אוכל כלום. לך תחפש, כשר. מתלבש, איך שבא לו, לא, שרת נז. חורש בשור וחמור, לא, אתה לא יכול כל דבר. תרי"ג מצוות! כל כך הרבה הגבלות. אומרים המקובלים, אם לא היה להם שעבוד מצרים 210 שנים, העם לא היה יכול לקבל שעבוד כזה של תרי"ג מצוות. אבל בורא העולם צריך שיהיה, זה קיום העולם.
אז הוא מכשיר אותם שיגדלו כדורות של עבדים שאין להם כבר שום מחשבה, רק לעשות רצון האדון, כדי שייתן להם אחר כך את המצוות שלו. אומר להם, רק החלפתם בוס, גם פרעה זה אני, אנחנו מוכנים לקבל את תרי"ג מצוות רק שתוציא אותנו מזה הרשע הזה, מפרעה. אבל אתם יודעים מה זה תרי"ג מצוות? לא חושבים על זה. אנחנו ברוך השם בעם ישראל, מי שזכה ברוך השם לחזור בתשובה, הוא מבין כמה זה קשה. היית בהתחלה באורות, קיבלת על עצמך תשובה, פתאום אתה רואה שזה זה קשה. תשמע, זה קשה. אתה רואה, בן אדם חי, הייתי איזה יום באיזה מקום, לא תאמינו. נסעתי פעם אחת בטורקיה, הייתי באזמיר, פגשתי שם זוג של יהודים. דיברתי, מסרתי שיעור, אנשים התחזקו. באה אליי אישה אחרי השיעור. אמרת לי, הרב, 60 שנה אני נשואה עם בעלי, לא יצאנו בחיים למסעדה, כי אין פה מסעדה כשרה. אני הורדתי את הראש, אמרתי לה, תני לי ברכה. את קדושה! ממש ככה, ממש. 60 שנה, אמרת לי הרב, 60 שנה, לא ישבתי במסעדה, אמרתי, אתה מכיר דבר כזה? עכשיו זה לא, הולכת עם מכנסיים, היא לא מכסה את ראשה אפילו. אבל כשר, כן. 60 שנה יש להר קדוש ברוך הוא, אנשים כאלה בעולם. לא הלכה למסעדה כי היא גרה, אין שם מסעדה כשרה. 60 שנה, עקוד בדור. 40 שנה עקוד, זה 60. היא דור וחצי, כן? היא 150 אחוז. אתם יודעים מה זה עם ישראל? תראו איזה יופי של עם ישראל. אתם מבינים מה זה עם ישראל? הרב משה פיינשטיין, תראו בהקדמה, אני קראתי את זה, בכיתי. הרב משה פיינשטיין הלך לגור עם אשתו, גירשו אותו מהעיר שלו לפני שהוא הלך לאמריקה. הרב משה פיינשטיין היה באיזה עיר שלא היה שם מקווה. אשתו לא הלכה למקווה 6 שנים, משהו כזה, לא היה ביניהם כלום. לא היה כלום ביניהם, כמו יוסף הצדיק. כתוב את זה בהקדמה לאגרות משה, חלק זין בסיפור של הרב משה פיינשטיין שם. תראו, הנכד שלו מספר את זה. מבהיל! עם ישראל קיבל את המצוות באיזה צורה טוטלית שאי אפשר לתאר. יש לי חבר בקהילה אצלנו, איזה יום הלכתי לעשות, לחתן את הבן שלו. אז יש לו דוד מרוסיה. דוד לא נראה כזה דתי גדול. עמדתי לידו, מספר לי סיפור. אומר לי שאבא שלו היה חזן. ובזמן הקומוניסטים חייבו אותו ללכת לעבוד. לעבוד במפעל. חייבו אותו ללכת לעבוד בשבת. הוא אומר לי, שאומר להם שיש לו מחלת חניכיים, כל ערב שבת, כדי לא לחלל שבת, היה עוקר לעצמו שן, ככה חי, היה לו דימוי, שהיה מאבד את ההכרה ונופל. לוקחים אותו לבית חולים, עד יום שני. מחזירים אותו לעבודה. הוא הוריד לעצמו, עקר לעצמו את כל השיניים מהפה. לא נשאר לו שן, כדי לא לחלל שבת. אתם מבינים דברים כאלה? מאיפה זה? מאיפה זה? זה המסירות נפש בדיוק. אבל זה עם ישראל, אם לא היינו עוברים את הגן הזה של המסירות נפש של מצרים, זה לא היה מתפתח בנו. אז נכון, אם אנחנו מסתכלים על הסבל של האדם האינדיבידואלי, מפרידים את האדם מהעם, אתה אומר, מה השם ילד שלקחו אותו ושמו אותו בפירמידה? מה השם ילד ששחטו אותו ופרעה הרשע רחץ בדמו? אמת. אבל אנחנו בעם ישראל, נשמותינו מחוברות.
יש מה שנקרא את העם ככללותו. והעם, כל אחד נותן בעם. המעשה שלו לא היה לבדו, לא. הוא נתן לכל עם ישראל. ולכן, על ידי המעשה מסירות נפש שלו, נשמתו מתחברת עם נשמות כולנו. אז נשמתו לא עבדה. החיים פה הם הימצאות מסוימת. אבל שום דבר לא עובד, שום דבר לא בטל, שום דבר לא הולך לשום מקום. נשמת ישראל היא נצח. זה שהיא בגוף, זה תהליך, נכון. אבל הנשמה, איך שהיא, היא נצחית. נצחית, פלאית. פלאית, פלא פלאות. זו נשמת ישראל. הקדוש ברוך הוא מבטיח לנו כי לא יידח ממנו נידח. כשעם ישראל יצא ממצרים, לא נשאר במצרים יהודי אחד. יהודי אחד. אתם יודעים, במרבד הקסמים עלו לישראל יהודי תימן. מבצע כנפי נשרים, מרבד הקסמים, לא קראו לו. אבל נשארו יהודים בתימן עד היום. יש עד היום קצת. 10, 15. כשיצאו ישראל ממצרים, תחשבו, מפוזרים בכל מצרים, עבדים. זה העבד פה, העבד שם, העבד. לא נשאר יהודי אחד במצרים. מתו הרבה, בסדר, לא רצו לצאת. אבל לא נשאר יהודי אחד, אחד לא נשאר. יש דבר כזה. זה מראה על כוחו של השם. אני השם אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. אתה יודע מה זה אומר, המשפט הזה? המשפט הזה אומר, אני אדאג אם אני הוצאתי ממצרים, בעיה בשבילי להביא את היהודים מאוסטרליה? אתה יודע מאיפה הוצאתי אתכם? מבית עבדים. לא נשאר אחד, אחד. אחד. החמאס מחזיק. עם מחשמה מחזיקים בכמה, איזה אדם מסכן לוקה בנפשו, וזה, מחזיקים בגופות. המצרים יחזיקו יותר חזק ביהודי. השתבח שמות, הוציא אותנו משם, לא יאכלו עלינו. זה הבטחה אלוהית, פלאית, עוצמתית, שאין דוגמתה. רוקנו את מצרים, ודאי. אבל כל הנקודות הללו, הם באים לחזק עוד יותר את השאלה האמיתית, לשם מה כל זה. אדם כשהוא מבין, אתה יודע מאיפה יצאתי? כמה היה שווה להוציא אותי? כמה מאמץ כביכול נעשה בעליונים כדי שאני אצא? כי מצפים ממני לדברים גדולים מאוד. אני מחזיק את העולם כולו. בורא העולם לא צריך אותי. וקרא לי והייתם לי סגולה מכל העמים, כמו שאמרנו. הוא לי לאב ואני לא לבן. הוא לי לרועה ואני לא לצון. הוא לי לבעל ואני לא לאישה. מה זה שיר השירים? זה זה. קיבול עול מלכותו התברך. רבי עקיבא היה קורא שיר השירים, היה בוכה. היה בוכה למה? כי הוא רואה, אומר הזוהר החדש, היה בוכה בדמעות שליש. הוא יודע איכן הדברים מגיעים. דודי ירד לגנו, להרוגות הבוסם, לראות בגנים וללכות שושנים. הבורא התברך שמו, יורד לחפש אותנו. איפה בניי? בניי הם, איך הנהם, איך הנהם? איכן הבנים שלי? איך הרבנים שלי? כשיהודי מבין שבורא העולם מחפש אותו, מחפש אותו בשביל משהו, צריך אותו, רוצה אותו, מבקש אותו, או אבא שבשמיים זקוק לי, קורא לי,
מסיים בשבח. איפה אני הייתי? איפה אני נמצא עכשיו? אני נמצא בתאוות העולם הזה. אחרי מה אנחנו רודפים? נרדפה לדעת את השם? או אנחנו נמצאים ב... עוד לא קניתי את זה, עוד לא קיבלתי את זה. ואבא שבשמיים אומר הזוהר הקדוש ברוממות הלילה הזה. הקדוש ברוך הוא קורא למלאכים, אומר, אתם מכירים אומה? אומה שפורשת שבעת ימים מלחם. אתם יודעים, זה לחם? על הלחם יחיה האדם. פורש מהכל! בשבילי. תראה איזה שאלות אני מקבל. בהכשרת כלים. אני אומר, לפעמים אני מקבל שאלות. אני לא צוחק על זה כי זה מטופש. אני אומר, כמה אבא שבשם, כמה הם אוהבים אותך, קדוש. כמה עם ישראל אוהב אותך. איזה שאלות, אתם לא מאמינים. היום קיבלתי שאלה, אישה שואלת אותי, כבוד הרב, האם אני יכולה כבר מעכשיו להתפטר מכל החמץ, או שאני צריכה דווקא יום לפני פסח לגמור את הניקיון? אתה אומר לעצמך, אבל כן, אפשר. אבל אתה אומר לעצמך, יופי. לקחתי חופש יומיים מהעבודה, כדי לנקות את כל הבית בחמץ. מפסידה עם העבודה. רק יש לה ציווי אחד של השם. לא ימצא חמץ בבתיכם. מפסידה עליו ימים, ניקיון. כמה יהודים משלם ממון, עוזרת בית וניקיונות, וקונה כלים חדשים, מחשש, מסירך, מחשש לחשש לחמץ. מחליף כל הכוסות, מחליף הזה, מחליף. איזה יופי, אם אדם יבין את זה, אם אדם יחשוב רק על הנקודה שעומדת מאחרי כל זה, הוא יגיע לחג שבועות כמו אש. מקבל את התורה מתוך אש בוערת, הוא יראה את האש, את אש האהבה. שהיא שורפת ומבטלת כל אש של יצר הרע. היצר הרע, למה הוא מצליח? עלינו הוא מאש. מגביר לנו חום, תאווה. החום יוצר מה? בועות במים. הבועות זה המעשים. הוא מחמם. והכל מברבע. אך נראה לו שאנחנו יותר חמים ממנו. אנחנו נשרוף אותו. על ידי חום של תורה. על ידי חום של אהבת השם. ולכן, עיקר העיקרים בהגדה של פסח, זה מה שאומר הרמב״ם, פותח בגנות ומסיים בשבח, איפה היינו? בלי ואיפה אנחנו נהיה עם. זה כל הדבר. בלילה הזה, צריך אדם לקום ממקומו, לרקוד לשם יתברך. תודה, אשר בחר בנו מכל העמים. תודה שיצאתי ממצרים, איפה הייתי, הייתי נראה כמו איזה סטפן, כמו איזה גוי הייתי נראה. איפה הייתי? אם חלו לי הסטפן היהודים, כן? יש יהודים סטפן. הם נתנו להם ההורים שלהם שמות ככה, מסחריים, בשביל העבודה, שיוכלו לעבוד. אבל, כן? אבל, איפה היינו? איך היינו נראים? איך היינו נראים? וזה צריך לחזק אצלנו. נדבר רק מזה כל הלילה. אומר הרמב״ם, מדבר מעט ופותח בגנות, ותרבה במסיים בשבח. זהו. לכן הלילה הזה, לא לספר מעשיות שלא נוגעות לעניינים הללו. יש הרבה אגדות של פסח בלי עין הרע, כל כך הרבה פירושים, אבל לצערנו, 99% מהם לא מכוונים לעניין של יציאת מצרים. לוקחים לך את כל החיים של איזה צדיק, וכל מילה באגדה מוצאים איזה מילה מקבילה, ותוקעים את הסיפור הזה. אגדת הרב הצדיק, אגדת רבנו, אגדת מורנו, אגדת זה, אגדת זה. מה זה שייך ליציאת מצרים? מה זה שייך לפותח בגנות ומסיים בשבח? מה זה שייך? לדבר מזה, לדבר מהמכות, לדבר מהאהבה של השם, מהחסד. מאיפה הוציא אותנו, ואיך היינו להסביר את זה לילדים בשפה הכי פשוטה. זה יציאת מצרים. זה הלילה הזה, זה ההכנה.
לבוא ללילה הזה כמו הריות, יהיה שולחנו מוכן מבעוד יום, יש לך 45 דקות, 50 דקות מקסימום, כדי להעביר לילדים שלך ולנכדים שלך, את כל אהבת השם שבוערת בך. אחרי זה הם יהיו עייפים. אתה צריך שאחרי הלילה הזה הילדים שלך יהיו בשמיים קפיצות. סיפר לי רבי עזרא עדס, זכר צדיק לברכה, היה הרב של הרצליה. אמר לי, אתה לא יודע איזה מורים היה לנו. אומר שהיינו ילדים, אומר המורה, היה מספר על יציאת מצרים, אומר, התלמידים היו בוכים. למה אנחנו לא שמה? ככה היו מסבירים. למה אנחנו לא שמה? הילדים היו בוכים. למה אנחנו לא נמצאים במתן תורה? כל כך מכניס להם את זה יפה. כמה השם אוהב. ועד שהוא רוצה להיות חלק מזה. הוא גאה בזה. הוא מרגיש. הוא נהנה לאכול מצה. מצה, אומר הגאון מבין למביא את הזוהר הקדוש. מחרא דמזוותא. אוכל רפואי. אני הכרתי צדיקים, שכשהיה מגיע אליהם בן אדם חולה במחלה, לוקחים קצת מהאפיקומן שלהם, קודשים אותו ככה כמה פירורים, נותנים לו תבריא, קפסולה כזאת, נותנים לו של המצה של פסח. ידוע, במרוקו היה כולם, כשהיו נוסעים בדרך, היו לוקחים קצת מהאפיקומן, אם היה גלים בים, היו זורקים קצת גלים, ואין גלים, פוחדים מהאפיקומן. רבי חיים פלאג'י אומר, לקחת קצת מהאפיקומן לשמור, תשמרו במקפיא לראש שנה, בראש שנה אומר להשים את זה עם הסומסום, עם הגר גירי סומסום, להגיד ריבונו של עולם, איך כעמך ישראל, 7 ימים בלי חמץ, רק בגלל האהבה שלך. אומר, רק זה, אז אתה מתבלבל, לא מחכה לתקיעת שופר למחרת, כבר בורח בליל ראש השנה, עוזב אותך ואתה נכתב לחיים טובים ולשלום. אבל רק להשים את המצה. אומר, רק זה כבר, זה הלימוד זכות הכי גדול שיש. אתה יודע מה זה מצה? אתה יודע מה זה מצה? מצה זה התגברות על התאווה, זה שום דבר לא תופח. אין טיפה יצר הרע, זה הכל טהור. אין גאווה. אין גאווה, אין כלום. זה כל היסודות הנפלאים, רבותיי, לבוא ללילה הזה, מלאים באהבת השם, מלאים. יש לנו את שלושת היסודות של האהבה, השם יתברך מסביר לנו מה זה. ואז אנחנו זוכים להיות סגולה מכל העמים. בלילה אנחנו מחדשים את המסירות נפש שלנו לשם. את השבועה הנצחית, שהוא יהיה לנו לאב ואנחנו יהיה לו לבנים. נשבעים כולנו בלילה הזה. מסיימים בשיר השירים. את ליל הסדר, מה זה שיר השירים? דודי לי ואני לא, הרועה בשושנים. איזה אהבה, האהבה של שיר השירים, היא תופסת שיאים. חז"ל אומרים שאסור לשיר את שיר השירים, למה? זה שיר רק של השם. כל מילה שלמה זה מלך שהשלום שלו. זה שלמות האהבה. זה מושגים באהבה שאף אחד לא מבין. זה טירוף של אהבה, כמו אם ייתן איש את כל עוד ביתו באהבה, בוז יבוא זולה, אתה לא יכול להבין. אתה רוצה להשוות, אתה בכלל יודע מה זה אהבה? צוחקים על בן אדם שונות. הוא רוצה לתת כסף כדי ללמוד מה זה אהבה. צוחקים עליו. בוז יבוא זולה. בוז יבוא זו כולם. היה בז רבי יוחנן לכל העולם מה שנתן בשביל התורה. רבי יוחנן. רבי יוחנן היה הולך עם התלמידים שלו. טייל איתם. רבי יוחנן היה סוחר גדול. בגיל 40 עשה סוויץ' שהחליט שהוא רוצה ללמוד תורה. רבי יוחנן. היה רואה את התלמידים שלו אומר, אתם רואים את הבניין הזה? זה היה שייך לי. כשהייתי איש עסקים. ומה עשית בזה? מחרתי את זה כדי לעשות את הישיבה. עובר איתם עוד כמה שדות. אתם רואים את הפרדסים האלה מפה? על הכביש! זה היה שלי! באמת? כן. כמה זה היה נותן פירות? זה היה נותן לי 300 טון בשנה. מה? רבי! ולמה מחרת את זה? כדי להיה בשביל הישיבה. מראה להם חצי מהעיר הייתה שלו. אמרו עליו! אם ייתן איש את קולון ביתו, באהבה שאהב רבי יוחנן את התורה, בוז יבוא זו. מאיפה נובע הדבר הזה? אמרו לו, לא ישרת, בחרו תלמידיו, רבי, לא ישרת כלום לעת זקנתך,
שיפרנס אותך. אני עם הקדוש ברוך הוא, לא מעניין אותו כלום. בוז יבוזו לו, רבותיי. יהודים מסרו נפש. ככל שיהודי אוהב את השם, קל בעיניו כל הדברים של העולם הזה. מוותר על הכל בשביל השם. כשבן אדם מבין, בן אדם אוהב אישה, הוא משוגע עליה. שום דבר לא אכפת לו. כשאדם אוהב את השם, שום דבר לא אכפת לו. שום דבר. יש בעלי תשובה כאלה קדושי עליון. אתה רואה את המסירות נפש, מאיפה הם באו, איפה הם היו, לאן הם הגיעו, אתה כל כך צמרמורת. כשאתה רואה מה הבן אדם עזב בשביל השם יתברך. מה הבן אדם עזב? אתה אומר, איזה אהבת השם. תברך אותי, חביבי, תברך אותי. כל זה אנחנו נשיג בעזרת השם. בליל הסדר הזה, נבוא מוכנים, נבוא חזקים. לא לבוא עייפים, לבוא ככה רוצים, משתוקקים. זה העבודה. זה כבר עבודה. אדם צריך להתפלל השם. שייתן לי כוח. שייתן לי את הכוח הזה להרבות בדיבורי קודש. להרבות בשיחה גדולה לשם, בהשתפכות הנפש. ואז בעזרת השם נזכה כולנו לגאולה שלמה. נזכה שכך הוא יהיה מלך, יהיה אבא, יהיה אהוב, אוהב, נאהב. והשם יעזרנו ויזכנו על דבר כבוד שמו מעתה ועד עולם. ברוך ה' לעולם. אמן ואמן.